כיתה ח' שבע גאה להציג שיר היפ-הופ שכתבנו בעצמנו, הנושא הזווה, קבלו. בעלי החיים מאוד מרקים, לפעמים בלהבות ולפעמים מנותקים. כולם נמצאים בהישרדות אמיתית, לפעמים נאמצים להתרגש חזיתית. לא כל היום נשחות שהשתפים מסביב, בקיץ, בחורף, בסבוב האוויר. התגים שוחים להם בלהקה, זוהי שיטה פשוט מבריקה. ככה מערימים על האויר שמחכים בצד ולהם הרבה. אז מה זהו של המשחק? לא תמיד צורד החזק. שינוי צבע, צורה ומקום, תראו מי נשאר אחרות. והרחב שמו להם מטרה לחכות את התנהגות הדבורה. ככה טורפים נזרים מהערב ועזבו מחלס לא את הדרך. הסברה זו שם המשחק, לא תמיד צורת החזק. שינוי צבע, צורה ומקום, יקבעו מי נשאר אחרון. המסתבר מיומן זהו המקלון שעומד על ענף ולא זז מהמקום. תוך שנייה הוא נראה כמו מקל, אז לא כדאי לא לזזל. ומי לא מכיר את הזיקית העיקשת, המסתבר הכי טובה בחצי והקשת. ומי האלוף הבא בעולם, זהו הדיונון המסתבר מושלם. משנה את צו באופן מריב, ומוכן לטרוף את התגים שמסביב. כן, כן, גם החיות מתחפשות, וכך הן בשטח עוד יום שורדות. הסוואה, זה לא עוד סתם מילה. חיים או מוות לשם היא מובילה. אז זהו שם המשחק, לא תמיד שורד החזק. שינוי צבע, צורה ומקום, יקבעו מי נשאר אחרון.